הסדרה החברות הכי טובות. בואו נתחיל. תגידו, מה אתם משוגעים? תקשיבו, אתם התקפתם את הלב, כאילו, איך אומרים את זה? לא משנה. רציתי לעשות עם מתיחה או משהו? כן, תכננו לכל הבנות מהכיתה חוץ משתיהן. הם פשוט רק רצו לעשות איתן את המתיחה הזאת וכזה כיף. אני בשוק. אתם יודעים כמה הבלתי אותי? עכשיו בואו כבר. עכשיו. היי אמא. היי. תקשיבית, לא מבין למה הם עשו לי. מה? הם חיכו לי במעלית ופשוט התחילו לצרוח. בנות, די, זה לא יפה. עכשיו אתם הולכות לעונש בחדרים. עכשיו, לכו. טוב, כנראה שזה היה רעיון ממש לא טוב. כן. בואי. הם עלו לחדר. טוב, לא טוב. כן, אני ממש כועסת עלינו. שהגיע הערב. טוב, אז מה נעשה? רוצה לישון אצלי? ברור, אבל אין לי פיג'מה. לא נורא, אמא שיכולה להדפיס לך. אפשר בכלל להדפיס פיג'מה? ברור. זאת אומרת, לא בדיוק להדפיס פיג'מה, אבל היא יכולה לצלם את הפיג'מה שלי. מה זה פיג'מה? כמו שלי. צודקת. בואו נראה. שהגיע לילה. מה? רוצים חלק 3?